הולך לבנק להפקיד את הצ'ק, הסלולרי צועק אבל אני מתחמק. היה לי יום רע, אין לי עבודה, אבל אבא יעזור לי לשלם שכר דירה. שיחה בריאה על כלכלה נכונה, כפית שמנת באזור המפסעה. היה לי יום רע, לא טוב, אבל אבא יעזור לי לשלם את החוב. כי יש לי אבא עורך דין, יש לי אמא מורה, טלוויזיה בחדר, מס הכנסה, אני לא עשיתי דבר, אבל יש לי הכל, ואם אני רעב אז יש לי מה לאכול. נקום בבוקר ומחר יום חדש, אני בחור ספונטני במצב משומש.